שלום לכם, אנחנו בפתרון בגרות קיץ תשע"ד בנושא גרפים. אז בואו נקרא את השאלה, שאלה 2. הנה, הגרף שלפניך מתאר את המרחק שעברה הרכבת שיצאה מתל אביב לנהריה, לפי הזמן. א', שואלים אותנו באיזו שעה הייתה הרכבת במרחק 30 קילומטר מתל אביב. אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת, וככה בכל סרטון אתם מוזמנים לעצור אותו ולנסות לפתור. אז ככה, שואלים אותנו באיזו שעה הייתה הרכבת במרחק 30 קילומטר מתל אביב. אז יש לנו את המרחק מתל אביב כאן, אתם רואים, על ציר Y, ויש לנו את השעה, את הזמן, על ציר X. אז בואו נראה. אני הבאתי לכם כאן, אתם רואים, הצטלבות של שני קווים, שני נתונים. אחד זה המרחק מתל אביב, אתם רואים פה, כן? 30 קילומטר, זה נתון לי. אז אני לוקח את ה-30 קילומטר, מסרטטת קו, ורואה איפה הוא פוגש את הגרף. אני מורידה נח, ואני רואה שהוא פוגש את הגרף בשעה 9. אז באיזו שעה הייתה הרכבת במרחק 30 קילומטר מתל אביב? התשובה היא בשעה 9. 9 מה? בבוקר, נכון? כן? זאת התשובה שלנו. כאן, תשובה. בסדר? אז מה עשיתי? נתון לי 30 קילומטר מתל אביב. כן? העברתי קו מקביל לציר X. הוא פגע בגרף במקום מסוים, ממנו הורדתי ענך לציר X, וראיתי שמתקבלת לי השעה 9. אז בשעה 9 הייתה הרכבת במרחק 30 קילומטר מתל אביב. שאלה ב', סעיף ב' של אותה שאלה. סעיף ב', שואלים אותי באיזה מרחק מתל אביב הייתה הרכבת בשעה 11, זה הפוך לסעיף א'. אני לוקחת את השעה 11, כן, על ציר X, מעלה ענך, ורואה מתי הענך הזה פוגע או פוגש את הגרף. הוא פוגש את הגרף, אני מעבירה מקביל לציר X, ורואה באיזה מרחק מתל אביב הייתה הרכבת. אז באיזה מרחק? יפה. 90 במרחק של 90 קילומטר מתל אביב. אתם רואים, בין 80 ל-100 נמצא הקילומטר ה-90. בסדר? הלאה. ג', אותו גרף. שואלים אותנו בג' באיזו שעה עצרה הרכבת ולמשך כמה זמן. איך אנחנו יודעים מתי היא עצרה? אנחנו רואים שבגרף יש לנו מרחק מסוים שהמהירות של הרכבת לא משתנה. אם המהירות לא משתנה, זה אומר שהרכבת עצרה. זאת אומרת, המהירות שלה היא אפס, לא שהיא לא משתנה, היא אפס. אז הרכבת עצרה באיזו שעה? אתם רואים? כאן. מתי מתחיל? כאן. הגרף להיות שטוח ללא מהירות בשעה 10. למשך כמה זמן? מ-10, בין 10 ל-11, מ-10 עד מה? 10:30. יפה. אז הרכבת עצרה בשעה, מי שאמר 10 צדק, למשך כמה זמן, מה אתם חושבים? נכון, 30 דקות או חצי שעה. יפה, אז גם על זה ענינו. ומה שואלים אותנו כאן? בדלת, שואלים אותנו בדלת, האם הרכבת המשיכה אחרי העצירה באותה מהירות שבה נסעה לפני העצירה? נמק. אז אתם רואים, יש כאן, אני לקחתי מדגם
לפני העצירה, כן? לפני העצירה. כמה היא עברה בשעה? מהשעה 8 עד 9 אני מסתכלת. כמה היא עברה בשעה? כמה קילומטרים? מ-0 עד 30. אז לפני העצירה, הרכבת עברה 30 קילומטר בשעה. כן, אמרנו, מ-8 עד 9 היא עברה 30 קילומטר. אותו דבר נעשה אחרי העצירה. הרכבת עברה כמה? זאת הנקודה שאחרי העצירה, ב-10:30. אני לוקחת את זה עד 11:30, שוב שעה, מרימה ענך ורואה באיזה קילומטר הרכבת נמצאת בשעה 11:30. זה השעה 11:30. כן, וזה 10:30. אז בין 10:30 ל-11:30 יש שעה. נסתכלת איזה מרחק היא עברה, אני רואה בין, היא עברה בין, את המרחק הזה, בין 60 ל-120. מ-60 ל-120 יש לי מה? 60 קילומטר, נכון? אז היא עברה 60 קילומטר בשעה. כלומר, מה המסקנה? אם במשך שעה לפני העצירה היא עברה 30 קילומטר, אחרי העצירה היא עברה 120 מינוס 60, זה 60 קילומטר. מה זה אומר לי? האם המשיכה אחרי העצירה באותה מהירות? לא. מהירות הרכבת גדלה או הוכפלה לאחר העצירה. אז מה התשובה שלי? האם הרכבת המשיכה אחרי העצירה באותה מהירות שבה נסעה? לא. בסדר? יפה. אז אתם מוזמנים להיכנס לעוד סרטונים, לעוד נושאים, לאתר, להבין, לשאול שאלות, להגיב תגובות ולהצליח להתראות בשיעור הבא.